על הדרך, תוכנית אירוח המערכת סופרים ומשוררים המדברים על יצירתם, עם יהודית מליק שירן ברדיו החיים הטובים, כל יום רביעי בשעה 12 בצהריים. צהריים טובים, מאזיני יקרים. כאן יהודית מליק שירן בעל הדרך. תוכנית המערכת סופרים ומשוררים המדברים על יצירתם. כל יום רביעי בשעה 12 ברדיו החיים הטובים. היום בתוכנית השישית שלי מתארחת הסופרת יונה דורון. היא מורה לשעבר, כיום פנסיונרית. יונה כתבה ספרים, שני ספרים, תחנות בזמן, קובץ סיפורים קצרים וסוד במשפחה, רומן. שני הספרים יצאו לאור בהוצאת אופיר. התוכנית שלנו תעסוק היום בדילמות בתוך היצירה. איך ניתן להתמודד עימן בסיפור קצר וברומן? איך שומרים על מתח ועניין במהלך הרומן? איך יוצרים קול מיוחד ונפרד לכל דמות? שלום לך יונה. שלום וברכה. הספר תחנות בזמן הוא קובץ סיפורים קצרים אוטוביוגרפיים המספר על קורות משפחתך ברומניה ועלייתה לארץ והתאקלמותה במושבה רחובות. זה ספרך הראשון, ספרי לנו איך נולד הספר. הספר נולד למעשה מתוך חוברת שכתבתי כי רציתי להנציח את המשפחה שלי. המשפחה שלי הייתה מאוד קטנה, הורים ואני בת יחידה, ושם המשפחה שלנו היה פלס. כשבאנו לארץ זה היה השם ששינינו אותו משם רומני, וכאשר אני ניסיתי בעצם נשארו רק הוריי עם השם הזה, אחר כך אבי נפטר ואחר כך אמי, והשם כאילו נמחק, ולי זה מאוד כאב ומאוד רציתי להנציח אותם. אז כתבתי חוברת על החיים שלהם ושלי, וכאילו חייתי מחדש את כל החוויות שנדמה היה לי שכבר שכחתי אותם או שהדחקתי, וצפו ועלו המון דברים מהילדות, מהנעורים, מתקופת בגרות, והתחלתי לכתוב אותם כסיפורים. קצת שיניתי שמות ודברים, קצת הקצנתי או כל מיני שינויים ספרותיים, וכך נולדו הסיפורים. אוקיי. מתוך הספר הזה אני רוצה להתייחס לבית שבלב, לעיגול, לבתים המספרים, לגלגולו של חדר השינה. הרגשתי שאני מטיילת איתך במחוזות ילדותך ונוגעת בדמויות שונות משם. את אפילו מביאה את קולם של הבתים. בעומדי שם בהמתנה לאור הירוק ברמזור, אני נזכרת בנוף ילדותי וליבי מתמלא בגעגוע. אני מוצאת שהגעגוע תופס מקום נכבד בסיפורייך הקצרים. ספרי לנו על הגעגוע הזה. רחובות הייתה מושבה כשהגעתי אליה, ואחרי מספר שנים הוכרזה כעיר, אבל עדיין כולם קראו לה מושבה, ותמיד היינו אומרים אני יורד למושבה, כשהתכוונו שאני הולך לרחוב הראשי. ואני גדלתי בשכונה שבה בעצם התחילה רחובות הקטנה, והיה עיגול ששם היינו מתרכזים, עיגול של דשא ששם היינו מתרכזים כל הילדים אחר הצהריים ומשחקים שעות ארוכות בכל מיני משחקי הילדות של פעם, מחבואים, סוס ארוך, טלפון שבור וכאלה. והאימהות היו מתחילות לקרוא בוא הביתה, בואו לאכול, ותמיד היינו מבקשים להישאר עוד קצת. אז הדברים האלה חייתי אותם כאילו מחדש וכתבתי עליהם בסיפורים. מהילדות שלך אנחנו נעבור עכשיו לילדות של מישהו אחר, לשלמה ארצי ששר את השיר בנוף ילדות. Yeah.
וגם יש לך מקום בשבילי. את אפילו יפה וכל כך מיוחדת, ואולי זה בעצם הכל. שמחה שחזרתם לעל הדרך. בתוכנית מתארחת היום הסופרת יונה דורון. שמענו קודם את אהבה מתפרצת במקום את נוף ילדות, אבל זה מתחבר על הגעגוע המתפרץ של יונה בארבעת הסיפורים שדיברתי עליהם קודם מתוך הספר תחנות בזמן. בספר הזה, תחנות בזמן, יש הד של סתירה ותחושת אלבון שהדהדה לי בשני סיפורים. הסיפור שני זוגות עיניים מתאר את הסתירה הראשונה שקיבלה הדוברת בסיפור מאביה העורך דין שסגד לאמת. גם בסיפור הוריי לא אהבו את אילנה מהדהד את הסתירה על דבר השקר. אך שם האב הוא, לא, הוא רופא שיניים. בספר סוד במשפחה האירוע הזה מוזכר היטב. הוא לא יכול היה לסבול דבר שקר מביתו היחידה. בסיפור הזה אנו מתוודעים גם לשם אמך פנינה והאב עורך דין. תחושת האלבון מודגשת בשלושת הסיפורים. הסתירה הייתה כה עוצמתית שחוויית האלבון מופיעה בשלושה סיפורים. האומנם אני צודקת? כן, צודקת. זאת הייתה הסתירה היחידה שקיבלתי מאבי, והיא נחרטה לי מאוד עמוק בזיכרון. ולכן צירפת אותה לשלושה סיפורים? היה צורך כזה? כנראה שזה בא מבפנים, אני לא יודעת. אוקיי. הספה הירוקה. הוא סיפור שונה מכל הסיפורים בקובץ. הוא מביא קול שונה ודמות שונה.
הספה מספרת לקוראים על חייה, החדשים בביתה של מינה, על הזוגיות בין רפי לדורית, ועל הזוגיות החדשה בין רפי לנוגה. היא מגוללת סיפור חיים שלם. האם היה לך קל להיכנס לתוך עולמה של הספה ולהביא את קולה? כן, זה היה ניסיון שונה מאשר בסיפורים האחרים. הפעלתי את הדמיון. זה באמת התעורר בי כשראיתי את הספה הזאת מונפת ככה על ידי הזרוע של המסעית שאוספת את הזבל. והתחלתי לבנות את זה ככה בראש במשך כמה ימים או לילות כשקשה לי להירדם. ואז העליתי את זה על המחשב. המחשבה היא שספה מדברת, הספה מואנשת, והיא לכן מקבלת כאן קול אחר ודמות אחרת מכל הדברים שאת מביאה בספר תחנות בזמן. ולכן הקול הייחודי הזה שלה כספה הוא משהו שלקוח מהחיים שלנו. כי אנחנו הרי נקשרים לרהיטים, נקשרים לכל מיני חפצים אחרים, וזה למעשה חלק מהחיים שלנו. נכון, okay. את צודקת. הסיפור הנוסף שאני ראיתי בו גם כן קו אחר, שינוי של דמות או טכניקה אחרת של כתיבה, הוא הסיפור נשיקה, הנשיקה. שני קולות, שתי דמויות, והאמת שותקת ביניהן. ספרי בבקשה על גילוי האמת הזאת. זה סיפור שקרה לי, אבל עשיתי אותו יותר דרמטי בספר. אצלי זה היה יותר מינורי, אבל גרעין של אמת יש בו. וזה משהו שאז בזמנו בוודאי התביישו בכלל לספר ולעלות על השפתיים. ורק אחרי הרבה שנים התחילו לדבר על הדברים האלה, ואז גם מצאתי את הכוח לכתוב את זה. זאת אומרת שבמרחק של זמן אפשר להתמודד עם משהו שחווית בעבר, בעיניים אחרות, עיניים יותר בוגרות. נכון, כי אז הייתה הרגשה מאוד של השפלה, של מבוכה, של אשמה, אולי אני גרמתי לזה, והיה קשה בכלל לדבר על זה, בפרט שהמבוגרים לא קיבלו את זה ככה. אז רק אחרי הרבה שנים ואחרי כל מה שהתפתח סביב הנושא בתקשורת ובשיח הציבורי, אז הסתכלתי על זה בעיניים אחרות. הספר תחנות בזמן מתאר סיפורים קטנים כמו פיסות של תמונות חיים, ממש תמונות חיים, ולעומתו יש איזשהו סיפור שהוא מוצע כנובלה, עובדת זרה, אבל הוא לא נובלה, הוא סיפור קצר, יחסית לסיפורונים הקטנים. הסיפור הוא קצת ארוך אמנם, יחסית לסיפורונים שלך, אבל מתאר את יחסם של רוזי, העובדת הזרה, בבית של מרים. כשיש עובדת זרה, האם היחסים משתנים? בהחלט. אני חוויתי את זה הרבה שנים. לאמי הייתה עובדת זרה במשך 3 או 4 שנים, אני כבר לא זוכרת בדיוק, ולחמותי הייתה עובדת זרה במשך 7 שנים. וואו. ואני הייתי זאת שתמיד מתקשרת כי ידעתי את השפה. אז זה משנה את כל, את כל מערך היחסים בבית. אני עוברת איתך עכשיו אל השליחות בצרפת. אוקיי. השליחות בצרפת מוזכרת בסיפור וברומן. בסיפור הבן של ארנה מתוך תחנות בזמן, ובספר סוד המשפחה נילי רוזן יוצאת לשליחות. נכון. ספרי לנו על השליחות בצרפת. יש לה קו מקביל וקול שונה. על השליחות שלי? כן. אוקיי. בעלי ואני יצאנו בשנת 78 לשליחות בצרפת בפריז. שנינו לימדנו בבית הספר הישראלי שם, שכבר לפני כ10 שנים הוא נסגר. אבל הוא היה מאוד פעיל. והייתה שם כיתה אחת מכל שכבה, מגן ילדים עד י' ב'. בעלי היה שם מורה למתמטיקה בתיכון, ואני הייתי מחנכת ביסודי. וזאת הייתה חוויית חיים, כי גם הכרנו עולם אחר, גם טיילנו בכל אירופה משם, גם נסענו אפילו לארצות הברית משם, וזה נשאר לנו בזיכרון כחוויית חיים.
מה לימדו שם? מה לימדתם שם, עברית? כן, זה בית ספר בדיוק כמו בארץ, פשוט הוא נמצא בפריז. מכינים שם לבחינות בגרות של הארץ, לומדים שם ממש תוכנית לימודים ישראלית, ובתוספת שיעורי צרפתית כדי שהילדים יוכלו להתאקלם בסביבה שלהם. אוקיי. כיוון שזה קף שונה ודמות שונה וסיפור מהחוויה שלך האישית, הייתי רוצה לתת לך במתנה, געגוע משם, את השיר על אש הלכת ששר משה בקר. תודה. הימים אז יפו שבעתיים והחמה איך בעיר הכל כך פה נגרפים כבר על העיר השלכם אך שכחתי דבר פה נגרפים כבר על העיר השלכם עם הרחוב וסיכון לעבר רוח צפון תיסער אל שירך לא שכחתי דבר זה השיר תודה שחזרתם אליי, כאן באולפן, יהודית מליק שירן, מארחת את הסופרת יונה דורון בעל הדרך. שמענו קודם את משה בקר עם השיר על אש הלכת, ובמקור שר אותו אבמון טן. זה געגוע לצרפת, לשליחות ההיא. יונה, כמה עבודה ומחקר נדרשו לך להעמיק ולחדד את הדילמות המוסריות והדתיות בסיפור, בספר, סוד המשפחה? עשיתי על זה תחקיר באינטרנט, קראתי הרבה דברים, נעזרתי גם במישהו ש... בקי?
בקי בתחום הזה, והוא נתן לי כמה תובנות, וככה הגעתי לזה. לוקח, יחסית לסיפורים קצרים, כתיבה של רומן היא לוקחת הרבה זמן. בוודאי, הרבה יותר. תמיד ששואלים אותי, אני אומרת שזה הריון יותר ארוך מהריון של תינוק. וואו, אוקיי. בספר סוד במשפחה נוצקו יסודות אוטוביוגרפיים, אך הוא איננו ספר אוטוביוגרפי. כמו קובץ הסיפורים שלך, תחנות בזמן. איך הצלחת לשמור על אחדות המתח והעניין לאורך כל הרומן? אני יכולה לומר לך שבעצם אני חייתי את זה ממש כאילו שזאת מציאות. לפעמים המציאות האמיתית נראתה לי כמשהו זר, ואני ממש, מהרגע שהרעיון הזה התחיל להתבשל אצלי בראש, אז אני חייתי את זה וממש הרגשתי את הרגשות שתיארתי שמה של כל הדמויות ואת הדילמות שלהם, ואפילו הייתי במתח איך אני אפתור את הבעיות שמתעוררות. כדי לסבר אוזן לכם מאזיני, אני רוצה שתקראי לנו קטע מתוך יומנה של דורה בעמוד 180 בספר. התאריך 5/12/1956. חברתי, המורה דליה, עומדת ללדת בקרוב. סיכמנו שאחרי הלידה אבוא לעזור לה, והיא תלמד אותי איך לטפל בתינוק. אצלה זו לידה שנייה. יש לה ילדה חמודה בת 3. אני חושבת שזה סידור טוב. ככה קבל קצת ביטחון וידע כיצד לטפל בתינוק שלי. אנחנו חברות מאוד טובות, ומאז ההיריון התקרבנו עוד יותר. בשיחות הארוכות שלנו, בא לי לפעמים לגלות לדליה את הסוד שלי, אבל אני מתאפקת. לא תיארתי לעצמי שכל כך קשה לשמור סוד. מעניין אם גם שאול מרגיש כמוני. מאז שהחלטנו מה שהחלטנו, לא דיברנו על הנושא הזה יותר. שאול נתן לי להבין שהוא לא מוכן לדבר על זה לעולם. מה הוא חושב? שאפשר למחוק דברים כאילו לא התרחשו מעולם? קראתי פעם אגדה על אדם אחד שהיה לו סוד גדול שאסור היה בשום אופן לגלות אותו. כאשר הרגיש שהוא לא יכול להתאפק יותר, היה הולך ליער וצועק את סודו לתוך בור גדול בתוך האדמה. כשקראתי את האגדה, היא נראתה לי דמיונית וילדותית. עכשיו אני מבינה. לפעמים הסוד ממש לא נותן לי מנוחה, כאילו הוא רוצה לצאת בכל מחיר מהכלא שבו קלטתי אותו. הכנסת אותו למאסר עולם, אמא, מלמל אילם לעצמו. אני לא מקנה בך. איך יכולת לחיות כל השנים האלה עם הסוד הזה? באמת איך? ואני רוצה לחדד את השאלה של אילן, איך אפשר לחיות כל כך הרבה שנים עם סוד כזה? אני מאמינה שזה מאוד קשה, אבל מכיוון שזה היה ממש עיקרון או אבן דרך בזוגיות של דורה ושאול בעלה, אז היא הצליחה לחיות כך. הספר, סוד במשפחה, נפתח בתיאור של 7. הבן אילן, רעייתו רותי, ושלושת ילדיהם, מתאבלים על מות הסבתא דורה. בתום 7 מקבל אילן ירושה במרכאות, שהורישה לו אמו במכתבה. הירושה הזאת מתגלגלת לאורך כל הספר ושותפים לה 4 אנשים קרובים. קבלת הירושה הזאת מעוררת דילמות מוסריות, דתיות וחברתיות, הנהוגות בחברה היהודית הישראלית שנים רבות. המכתב שמקבל אילן מאמו שבוע לאחר מותה, מטלטל טלטלה עזה את חייו ומשנה מן היסוד את כל אשר האמין בו עד כה. סוד שהיה שמור שנים ארוכות נחשף ומאלץ את אילן להתמודד עם מציאות חדשה ומפתיעה עבורו ועבור כל הסובבים אותו. מאותו רגע שבו מתגלה לאילן הסוד ועד לסיום המפתיע, חייו שוב לא יחזרו להיות כשהיו. מסכת הקשרים העדינה הנרקמת בינו לבין דמות חדשה הנכנסת לחייו סופגת זעזועים ומקבלת תפניות נוכח מהלך האירועים האינטנסיבי שבו מתפתחת עלילת הסיפור.
הלילה מתרחשת בישראל ובפריז, וגיבוריה מתמודדים איש-איש בדרכו עם ההפתעות הנוחתות לפתחם. במהלך העלילה עולות שאלות כגון, האם קיים עונש משמיים, והאומנם אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה. הסיפור נטוע בהוויה הישראלית בת זמננו, כי משולבים בו אירועים מכוננים בחיי המדינה, והוא כתוב בסגנון קולח ומרתק. אני ממליצה לכם לפנות ליונה דורון דרך הפייסבוק, ולרכוש ממנה את ספרה סוד במשפחה. דורה האם בחרה בדרכה. ואנו נשמע עכשיו את אלוויס פרסלי הבוחר בדרכו, My Way. Let me do a song that's one of our favorites called My Way. And now the end is near, so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every byway, oh and more, much more than this, I did it. Again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway. More than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. Laughed and cried, I've had my fill, my share of losing, and now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. שמחה שחזרתם אליי, בעל הדרך מתארחת הסופרת יונה דורון. עכשיו יונה, הייתי רוצה באמת לדבר איתך על הקווים המקבילים בין שני הספרים. הסיפור את הזהב מהספר תחנות בזמן מתקשר לספר סוד במשפחה. לפי המידע שמופיע בסיפור, העת נגנב על ידי העובדת הזרה.
אז איך הוא נמסר לאילן פרנק בספר סוד במשפחה? הוא באמת כנראה נגנב, אבל הוא קם לתחייה כשבניתי את הסיפור סוד במשפחה. כי רציתי את הקשר הזה לחבר בין בעל העת לבין אילן. אוקיי. הדוד הרי מהסיפור משחת שיניים בשלושה צבעים, הוא למעשה הדוד פאול קליין מסוד במשפחה. לפי הסיפור הקצר, הוא הדוד שלך ולא הדוד של אילן פרנק, ולכן הסיפור האוטוביוגרפי היחיד הוא תחנות בזמן. חירות המחשבה וחירות היצירה הן שתי החירויות שיש לסופר בכלל כשהוא בורא לו עלילת סיפור. האם שתי אלה אפשרו לך כסופרת לשנות את הדמויות בספר סוד במשפחה? כן, לקחתי לי את החירויות האלה. הדוד הרי היה באמת דוד של אבי, והוא היה סיפור כזה מיוחד במשפחה. מי שיקרא את הספר יבין למה. והשתמשתי בו גם בספר סוד במשפחה, ופיתחתי את זה שם בכיוון שבמציאות לא היה. עם כל עניין התמונות שם. אז זאת באמת החירות שלקחתי לעצמי בתור סופרת. הדמות הזאת של הרי והדמות הזאת של פאול קליין, למעשה דמות אחת שהיא מאוד צבעונית ומאוד תוססת, והיא למעשה מתפתחת מאוד בספר סוד במשפחה. את יכולה קצת לתאר את הדמות הזאת יותר ממה שעכשיו דיברת עליה. מה המיוחד בדמות הזאת, הרי, שהוא מופיע לי בשני סיפורים? מיוחד בו שבגיל 16 בשנה, עוד לפני אני חושבת מלחמת העולם הראשונה או בעיצומה של המלחמה, הוא עזב את הבית שלו, עזב את המשפחה, עלה על רכבת ונסע לפריז לחפש את העתיד שלו. זה היה משהו מאוד יוצא דופן. וכל החיים שלו היו מיוחדים, כי הוא... נסע בשלב מסוים, הוא נסע לברזיל, הוא עסק בסחר בתמונות, הוא היה רווק, אבל הייתה לו מישהי, ולא ידענו בדיוק, אני בתור ילדה לא שיתפו אותי כל כך מה קורה שם, הילדים לא היו לו. וגם המוות שלו היה חידתי, ולכן הדמות הזאת היא דמות שמבקשת שיכתבו עליה. סיפורייך כתובים בפשטות, בדייקנות ובהומניות. את מצליחה לתאר פיסות חיים מתוך זיכרונותייך, ומספרת את קורות משפחתך יחד עם קורותיה של המדינה שלנו. משפחתך עלתה מרומניה בשנת 1951. כשהיו גלי עליות המוניות מאירופה שסועה והמדממת, מצאתי את עצמי חובה בסיפור ישראלים בדם, את חוויית השליחות שלי בארצות הברית, לימדתי דרמה וכתיבה יוצרת, ילדים של ישראלים, יורדים שלקו בלקות שמיעה, חרשות מולדת וכבדות שמיעה. בחופשותיי טסתי לטיולים בקנדה. העיר הראשונה שפגשתי היא בנף הציורית שמופיעה אצלך באחד הסיפורים של תחנות בזמן. איך הגעת אליה? הייתי בטיול באזורים האלה, בערי הרוקיז הקנדים, ו... מה שסיפרתי לשם זה באמת משהו שקרה לנו, לבעלי ולי, והיינו עוד עם גיסתי וגיסי ביחד. זה נורא נחמד, את יודעת, מנוהר, פתאום לפגוש אנשים שהם, יש להם איזה רקע, משהו ביהדות, אבל לפגוש ישראלים מארץ הקודש, זה עושה לחוויה הטיולית שלנו, חוויה שכאילו נגעתי במשהו אדיר. נכון. מה זה עשה לכם? זה נגע לנו בלב וחשבתי על זה הרבה, ועובדה שגם אחרי כמה שנים העליתי את זה על הכתב. אני מרגישה שבספר סוד במשפחה ובספר הראשון שלך תחנות בזמן, את מחברת בגשר של אהבה המקרב רחוקים והופך אותם ממש להיות קרובים אלינו, כי על האהבה, האמונה והתקווה עומד העולם. האם את מסכימה עם האמירה הזאת? כן, בהחלט. אני מסכימה. אני זוכרת הרבה אנשים שכבר אינם, ואני הבאתי אותם כדי שעוד אנשים יזכרו אותם. דיברנו בהתחלה על
משהו שבונה שעת בנית מתוך היצירה שלך, סוד במשפחה, את הרומן. הרומן מבוסס על דמות שבחרת להרחיב אותה. יש לנו עלילות משנה בתוך הרומן, ויש עלילה אחת שהיא מתחילה למעשה מתחילת הספר ועד סופו. הייתי רוצה לדעת איך חיברת בין עלילת הפתיחה לבין עלילות המשנה האחרות. לא קל לאדם פתאום להחליט שיום אחד הוא כותב ספר, כותב רומן, וזה לא עניין של, זה לא דומה בכלל לכתיבה של סיפור קצר. התהליך הזה של לכתוב רומן הוא תהליך שהוא לוקח את הסופר למקום אחר, למקום של עלילה דמיונית שהוא ברא, והוא לאט לאט מוסיף לרבדים. איך עשית את זה? בהרבה לילות ללא שינה. הרעיון הראשוני היה לי כמה זמן במוח, ומאחר וקשה לי להירדם, אז אני מתהפכת המון מצד לצד, ואז אני חושבת מחשבות, ואז אני בונה את העלילה. וככל שהתחלתי לכתוב, נכנסתי אל זה יותר, וגם חשבתי איזה דברים יעוררו יותר עניין. לא רציתי רק את העלילה המרכזית, כי רציתי, החיים הם מורכבים, ורציתי להראות עוד דברים שקורים, ועוד דברים שמתרחשים. וככה בניתי את זה. בהרבה מאוד מחשבה, וממש כמו שאמרתי בתחילת דבריי, אני חייתי את זה, כאילו שזאת מציאות. איזה טיפים היית יכולה לתת לסופר מתחיל שרוצה לכתוב את הרומן של חייו? טיפים... מתוך הניסיון האישי שלך. כן. אם רוצה לכתוב, זה משהו שצריך לנבוע ממש מתוך הנשמה, משהו שבוער בו, ושהוא ירגיש שהוא חייב להוציא את זה החוצה. זה לא משהו שאפשר... לתפוס איזה סיפור, אני יודעת, שהוא קרה או שמע באיזה מקום ולבנות עליו משהו. זה משהו שצריך לנבוע מתוך הנשמה והתחושה שזה חייב לצאת החוצה, שזה בוער בו. זאת אומרת, מתוך בעירה פנימית נולדים הסיפורים הטובים ביותר, השירה הטובה ביותר, הכתיבה העמוקה של הנשמה שלנו. כן. יונה דרון, אני רוצה להודות לך שהיית בתוכנית שלי. תודה לך. שהתארחת בעל הדרך. תודה לכם מאזיני היקרים. באולפן יהודית מליק שירן, ואנו נשתמע ביום רביעי בשבוע הבא בשעה 12 ברדיו החיים הטובים. עכשיו נשמע את בפרדס ליד השוקת ששר יורם גאון עבורך. תודה רבה לך יהודית, היה לי נעים מאוד לשוחח איתך. תודה גם לי. ליד השוקת צל ארבעים והיא רוקת בציבור שוטה יש קולית תלויה עדיין בין החורף והקיץ ואני כמותה עוד אני פוסע לחפש אחרי האהבות איך היי ואני יודע במרום חמה בוערת אבל פה עמוק הערב כמעט הסתר אם תתאי ושוב תבואי עוד אהבתנו פה ואני איתה עוד אני פוסע לחפש אחריה אהבת חיי ואני יודע
זכרה